שלום לכולם. כתוב שאברהם אבינו כימד, קיים את כל התורה כולה, אפילו עירוב תבשילין. מה מיוחד במצווה הזאת? אברהם אבינו, החידוש שלו, שהוא מבין שכל העולם זה רק סימפטום ולבוש לאחדות אחת, להרמוניה אחת, למבט כולל אחד. לכן הוא מבין שצריך uh, uh, לשבור את העבודה הזרה. זה החידוש שלו, זו התפיסה שלו. כך גם בישול. בישול בעצם אומר לנו שהדבר הוא לא מקורי, הוא כבר מולבש, הוא כבר שלב אחד אחורה. זה אותם אותיות. בישול, שלב, לבוש. וההבנה שכל מה שעומד מולנו הוא רק משהו מבושל ולא מקורי. ואם אנחנו יודעים ללכת בדרך הזאת, אז אנחנו מוצאים את השביל בהסתכלות הזאת, אז זה נותן שביל, זה נותן דרך, זה נותן מהות, שביל זה אותן מותיות גם כן, להבנה שכל מה שאנחנו רואים מולנו זה רק לבושים. תמיד צריך לדעת להסתכל פנימה, לחדור לפנימיות של הדברים. ולכן ההבדל בין יום טוב, שבת ויום חול, מתבטא במצווה של עירוב, תבשילין, וזה הרמז של התבשיל דווקא, אותיות לבוש, אותיות שלב, אותיות בישול ואותיות שביל. יהי רצון שנדע באמת להסתכל תמיד לעומקם של דברים ולדעת לקלף את הלבוש ולהבין שהכל סימפטום לפנימיות שמסתתרת מאחוריה. זה החידוש של אברהם אבינו, שבת שלום לכולם.